דודה חמור. מלא. היי. תראו את הלשון שלי. הלשון שלי יותר שמה. הלשון שלי. יש לך לשון תחת. ממש לא, תראו, אני יכולה לעשות פרח. תראו איזה ארוכה היא. אני לא יכולה לעשות כלום עם הלשון שלי. תראי. תראו מה אני יכולה לעשות. תרגיע אותך בקבוצה, תראי, תלך כל רגע. מרינה, יש לי עדיין את הפיג'מה שלך. לא קר. אני נוגעת עם הלשון באף. תגיד, זה פרצוף הנגש לי פתאום. תראי, תראי. נה. אני לא רוצה. קונט. אני מחפשת את זה באף. מחיר ימין. מחיר שמאל. תאכלי. עין שמאל. עין ימין. מה, טעים לך? שיניים. הודי. נריה. סוכר חום. סוכר חום. מה זה? סוכר לבן. We love דבורה. לורדים. I love נועה. אודי. ארסיקולה. I like it. יש לי בפלאפון, זה קשה יותר. קרי, נפל. תראי חשמל תגור. נשמע? תראי פלישית. חמדה.